המתכון הבא שנכין נקרא ז'רבו. זה למעשה, שוב, מאוד דומה לדובוש, שכבות, מילוי ביניהם. הפעם אנחנו נכין בצק אחר, וכמובן מילוי שיש בו גם אגוזים, גם סוכר וגם אפילו ריבה. כדי להכין את המתכון, מכינים את כל המצרכים על גבי השולחן, מיקסר, ולישה. את הקערה אני לוקח לפניי, ולוקח את הקמח, קמח שאותו אני מנפה ממש סמוך לשימוש. מעבר לכך אני מוסיף סוכר, חלב, מעט מלח, מאוד חשוב, מצית וניל, אין על הארומה שלה, ו3 חלמונים. בנוסף, חתכתי פה את החמאה לחתיכות, אותם אני מכניס פנימה. לוקח כרבע כוס של מיץ תפוזים. אני משתמש במיץ תפוזים סחוט טרי, ללא חומרים משמרים, כמובן ללא סוכר, ארומה נהדרת. יש לנו מתכון, כל החומרים בפנים, למעט השמרים. למה השמרים בסוף? כי את השמרים אני לא רוצה שבסופו של התהליך הבצק יתחיל לעבוד. אני רוצה לשלב אותם לטעם, אני רוצה לקבל איזשהו מרקם מאוד מאוד עדין, אבל עדיין לשמור על המראה של הבצק גם לאחר האפייה, שלא יתפח לי מדי. הבצק שלנו למעשה כעת יתאחד, הלישה שלו קצרה, 2-3 דקות. אני מוסיף חצי שקית של שמרים טריים, ולש עוד כדקה. זהו זה, בצק שלי מוכן. קערה, מעט קמח. מפזר מעט קמח בתחתית הקערה, וזאת על מנת שהבצק שאני אניח בתוכה לא ידבק, ויהיה לי קל לחלץ אותו, כמובן, לאחר שהוא מתקרב ומתייצב. מרית. שוב מעט קמח. הבצק הזה הוא למעשה, על אף שיש בו שמרים, הוא בין בצק פריך לבצק שמרים. מה שקורה כעת, אני מחסב בניילון נצמד, וכל זה למקרר במשך כשעה כדי שיהיה לי נוח לעבודה. לאחר כשעה שהבצק היה במקרר, הבצק למעשה התייצב, וכעת נוח יותר לעבודה. שימו לב, כעת אני יכול להוציא את הבצק כפי שהוא, מעט לפרוס אותו עם כפות הידיים. את הבצק עצמו אני מחלק למעשה לשניים. אני מרדד את הבצק להיעלם מאוד דק בצורה הבאה. אני רדדתי לעובי של 0.5 סנטימטר. השיטה הזאת של רידוד מאפשרת לי למעשה לקרוץ מיידית עם התבנית שאיתה אני הולך להפות. השיטה היא כזו, תבנית אפייה, אותה אני מניח לפניי, ושימו לב, עם אותה מסגרת, מסגרת שהיא במידות של 20-30, אני לוקח ומניח ישירות על גבי התבנית, ואז אני לוקח את התבנית שוב אליי, והבנייה של הז'רבו מתחילה למעשה מכאן. את המילוי אני מכין מתערובת של אגוזים שאותם העברתי במעבד מזון, וכמובן עם סוכר. אחרי שהמילוי שלי למעשה מוכן, טיפ קטן כדי שזה ידבק בין השכבות, אנחנו לוקחים למעשה ריבה, ריבת משמש, שאותה אני מניח שכבה מאוד דקה ואחידה. שוב, מהתערובת אני לוקח קרוב ומפזר.
אפשר עם כף לעשות את אותה פעולה. ואז לדאוג לפזר בצורה אחידה. מי שירצה להוסיף את הצימוקים יכול לעשות את זה כבר בשלב הזה. אצלנו הדעות מנוגדות, חלק מהילדים בבית כן אוהבים, חלק לא. אני מוותר בהרבה מהמקרים לטובת הילדים. אבל הרעיון ברור, שימו לב, אני רוצה לפזר, אני מפזר שכבה אחת, מעט, לא הרבה, ואז אני ממשיך גם עם הבצק הנוסף. את הבצק הנוסף אני יכול כבר לקחת ולהניח ישירות בתוך התבנית. שוב פעם, ריבה. אני ראיתי את ההונגרים הכינים בעונה שיש מישמישים, ריבה לכל השנה. שמים מצנצנות גדולות, ואיתה עובדים כל השנה בקונדיטוריה. שוב, ככה אני ממשיך עם תערובת האגוזים והסוכר. את העלה האחרון, כפי שאתם רואים, אני מרדד, לוקח באופן הבא, קרוב אליי, מניח, שוב, אין צורך בהרבה קמח. מה שנותר לי כעת לעשות, תנור שחומה מראש, כפי שאמרנו, 170 מעלות עד 40 דקות, עד שהבצק למעלה נראה זהוב, וזה הסימן שאנחנו מוציאים את הג'רבו החוצה. העוגה שלנו יצאה מהתנור, חצי שעה לאחר מכן, עד שעה אפילו, העוגה כבר קרה. הטיפ שלי לכם הוא לקחת עוד תבנית עם נייר אפייה, ונניח באופן הבא, ואז להפוך, מגש, ונייר משתחרר בקלות, עם הסכין מהצד השני, רק עוזר לחלץ את הג'רבו מהמסגרת. אני ממליץ לכם אפילו לעשות את זה לא רק שעה לאחר מכן, לאחר אפייה, לעשות את זה אפילו יום לאחר אפייה. השיטה שאני אראה לכם עכשיו היא לקחת מעט שוקולד, שימו לב, קרם שלי יציב, שוקולד ושמנת באותם יחסים. אני עם אותה מרית דואג לקחת את השוקולד מימין לשמאל ולחסות את כל שטח הפנים הגבוה של הג'רבו. וטיפ נוסף, כדי שזה ייראה בכל זאת גם מאוד יפה וגם קצת שונה, אני לוקח איזשהו מסרק שאיתו אנחנו בדרך כלל עושים קישוטים בקונדיטוריה, ואני מעביר צורה כזאת. אותו דבר גם פה וגם פה. כעת אתם בבית תחליטו איך אתם רוצים להגיש, איזה גודל לחתוך, אם זה לעוגיות, אם זה למנה אישית או בכלל, כסטריפ, כעוגה. אני אראה לכם טכניקה אחת, מאוד פשוטה. אני מחלק לשני חלקים. אני נעזר פה בסכין שיניים. ומה שעכשיו אני עושה, אני בוחר לעצמי פשוט את כמות המנות שאני רוצה להגיש. הסביר זה 3 סנטימטר. שימו לב, את השכבות, אפשר לראות גם את הריבה, גם את האגוזים. ככה אתם יכולים לחלק לכם את כל הג'רבו למנות, להגיש את זה גם לאורחים. קפיצה קטנה להונגריה, ג'רבו בתיאבון.